אז יצאנו לרחוב לעשות משאל רחוב. אנחנו נלך לשאול אנשים מה הם בעצם יודעים על החלקות, האם הם מכירים סוגי החלקות, ומה זה בעצם בכלליות החלקות. נשאל אותם כל מיני שאלות ונקווה שהם ידעו את התשובות. אוקיי, אז שלום. ורציתי לדעת מה את בעצם יודעת על החלקות. על? החלקות. החלקות, וואי, לא יודעת. לא יודעת שום דבר? לא, תדע בשיער, כן. למה יש את ההחלקה? אין לי ממש לא מטלטלים. את היית רוצה לעשות החלקה? לא. אני עשיתי החלקה פעם בגיל 17, וזהו, כאן הסתיים הניסיון שלי. אבל זה היה נחמד. נהנית מההחלקה? כן, נהניתי מהשינוי. כן? אוקיי. תודה רבה. פורמליות. אז רצינו לדעת מה אתה יודע בעצם על החלקות. אין לי מושג, יש החלקה יפנית שזה קבוע וחלקה ברזילאית נראה לי, אין לי מושג מה זה אומר, לא יצא להתעסק בזה אף פעם. אתה מכיר אנשים שעשו, רוצים לעשות החלקות? מכירים מישהי שעשתה. ובכללי אתה בעצם מכיר עוד סוגי החלקות חוץ מברזילאית ומה זה עושה? אני יודע שזה הורס את השיער. אוקיי, אז היי דנה. שלום קטי. היי. אז מה את בעצם יודעת על החלקות? האמת שאני עושה החלקות מכיתה ו' בערך. עשיתי כבר בערך יותר מ10 החלקות. איזה החלקות? עשיתי יפנית, קרטין, קרטין ויפנית משולב. למה החלטת להפסיק סוג אחד ולעשות סוג אחר? התחלתי רק ביפנית, זה שרף לי את השיער, ואז הם המליצו לי על קרטין, בדיוק קרטין נכנס לשוק. הספר שלי אמר לי לעשות שילוב של שתיהן, זה היה ממש טוב. עשיתי אותם בערך 2-3 אפילו, ואחר כך החלטתי להפסיק עם היפנית ולעשות רק קרטין, וזה מה שאני עושה עד היום. את בעצם יודעת מה זו ההחלקה הזאת? אני יודעת שיפנית זה עושה יותר שיער חלק, קרטין עושה יותר שיער טבעי, פחות חלק, אבל עדיין זה כמעט אותה תוצאה, לא בדיוק. את עדיין עושה החלקות או תרצי לעשות בעתיד החלקות? אני חושבת שאני אעשה עוד... אז את מרוצה מהתוצאה? כן, אני מאוד מרוצה. אוקיי, תודה רבה לך. תודה, קוטי. עשית או מכירה אנשים שעשו? עשיתי. איזה החלקה עשית? קרטין. למה? כי לא אהבתי את השיער שלי. והיית חוזרת על זה שוב? לא. למה? כי זה הרס לי את השיער. והאם את מכירה עוד סוגי החלקות? לא. לא? אוקיי. שיער, האמת אני לא יודע כלום, אני יודע שיש דבר כזה שנקרא החלקה יפנית, אבל מעבר לזה אני לא יודע כלום. אתה יודע בעצם מהו החלקה? השיער, נגיד מי שיש לו שיער שהוא לא חלק, ועושים אותו חלק, אבל זה לא נשאר חלק, נראה לי צריך כל פעם לעשות את זה. קרטין היא תרכובת חומצה חנקנית אורגנית שנוצרת באופן טבעי בחולייתנים ועוזרת לספק אנרגיה לשרירים ותאי עצב. קרטין היא קבוצה של חלבונים סיביים, בלתי מסיסיים ובלתי ניתנים לעיכול שיוצרים את הרקמות הקרניות של הגוף. קרטין מתחלק לשתי קבוצות. קבוצה A המרכיבה את השיער כולל צמר, קרניים, ציפורניים ופרסות של יונקים. וקרטין B שמרכיב בעיקר חומרים קשים יותר, כגון שריונות, תאי עצם וכו'. הנוסחה הכימית של קרטין היא בקשר קובלנטי. שני אטומי מימן ואטום חנקן קשורים בקשר יחיד לאטום נוסף של חנקן, ובקשר כפול לאטום חנקן ושני אטומי מימן ביון חיובי. החנקן היחיד קשור בקשר יחיד לאטום חמצן עם יון שלילי וקשר כפול עם אטום חמצן יחיד. החלקת קרטין נבדלת מהחלקה יפנית בכך שהיא זמנית ומחזיקה רק זמן מועט של עד 3 חודשים בממוצע. המנגנון של החלקות קרטין הוא שהן יוצרות שכבה עשויה רובה ככולה מקרטין. זה בתנאי שאכן מדובר בחומר המכיל קרטין ולא תחליפים זולים או מסוכנים. שכבה זו מקבעת את השערה לטווח ארוך יחסית כמתואר לעיל. החלקת קרטין נקראת לעתים החלקה משקמת, משום שמשתמשים בה, בין היתר, גם כשיקום לשיער שכבר עבר החלקות אחרות, לדוגמה, כמו החלקה יפנית שהיא קבועה. אם בוצעה החלקה יפנית לא קשורה, נגרם נזק לשיער. השלבים להחלקה 1. חפיפה ושטיפה של השיער, ולאחר מכן ייבוש בפן. 2.
מעריכה הדרגתית של חומר ההחלקה מבוסס הקראטין על כל חלק של השיער לפי סדר השערה. 3. השארת החומר על השיער למשך שעה שלמה. השיער חייב להיות פזור וניתן לסרק מעט את השיער לעתים בשלב זה. רצוי להימנע מחשיפה לרוח, כי השיער צריך להישאר בצורה חלקה כאמור. 4. שטיפה במים בלבד של השיער. 5. ואחרון, ייבוש השיער בפן או במחליק שיער. אז אנחנו אישית מעדיפות את הטלטלים. הראינו לכם כל מה שאנחנו יודעים ומה שאתם צריכים לדעת על החלקות. עכשיו בעצם הבחירה היא בידיים שלכם. מה אתם הייתם עושים?